מה? אבל הביא את הבן שלו. תכף נגיע לזה. הבן של סולימן, נכון? עכשיו צלילי שבזי. המוזיקה מהכרם. שנת 55. השובלים. השובלים, נכון. שלמה מורי ו... משומה, משה משומה. הקימו בשנת 55 את צלילי שבזי, נקראו בהתחלה. אחרי זה הם הפכו לשובלים. כששם שובלי הצטרף אליהם בשנת 58. ולמעשה הם לקחו את המוזיקה, את ההשפעות של המוזיקה התימנית ולקחו את המוזיקה האשכנזית, חסידית, איך שתקראו לזה, מנגינות רוסיות, ויצרו מוזיקה ישראלית, את מה שיהפוך למוזיקה תימנית, תימנית, המזרחית, סליחה. אני מתבלבל בין מזרחית לתימנית, למרות שזה לא זה. עכשיו נראה את להקת ענבל, תראו איזה תמונה יפה. איתמר כהן. שושנה. מי בעד לראות סרטון של שושנה שרה ומסלסלת, שהיא הייתה הכוכבת הכי הכי גדולה בשנות ה-50. יפה ירקוני ושושנה, נכון, אבל... אבל מי לקחה את מי לדעת כן? שושנה, איך שושנה? לא חשבתי שתענו אחרת. אנחנו נראה עכשיו את שושנה דברי בספרית המה, בשפה התימנית. שושנה לא שרה רק בעברית, היא שרה גם בתימנית והיא ביידיש, נכון? והיא לא שכחה לעולם את מאיפה היא באה, שזה חשוב. ספרי